שלום כולם, והיום אנחנו באדם וחווה 2. הגירושים נראה לי? גירושים, לא יודע. בקיצור, מפתח. פותח את המנעול, לוחצים על הגדר והוא בורח החוצה. יש פה פירות, לוחצים עליהם אחד אחד. הציפור בורחת, לוקחים, קופצים, אני מצטער שיש קצת רעשים, אבל לא, אין מה לעשות. לוקחים לו את הבשר, הוא רואה את הבשר, ואז ישר מזוזל, ואז דופק קצת כאן. החוצה אנחנו מסתכלים. אוקיי, אז יש לו כאן שני חודש, כי חזרתי, רק הייתי צריך לחפש רגע את האבנים. יש כאן, כאן. ולוחצים. כאן רגע. אוקיי. אז יש לנו מקום כאן לעבור, חזרנו. אוקיי, אז יש עכשיו על אחד מהטלפים. אם הוא זז, אז צריך ללחוץ על עמוד בצבע שלו. אז ככה בעצם, עכשיו זה הסגול, לוחצים פה על הסגול. זז הכחול, לוחצים על הצבע שלו. הירוק, ובסוף זה. איזה זה. אוקיי. הקרנף הזה פוחד מחרקים, ולא חושב שיכנס לו פה חרק. לא חושב שיהיה. אוקיי, הוא רץ, עדים המרגות. ואז הוא בא ועולה למעלה. קיצר, יש עצם. הוא רוצה לאכול אותו, הוא מאיים. עושים כך. ואז ככה. ואז ככה. הוא רואה את העצם ואז אדם. הוא יכול לעבור. יש פה נחש. כיוון הזה. אוקיי, עכשיו הוא רוצה את כל הדברים האלה. אוקיי, קודם כל עין. גול, בסדר. אחורי האבן יש עכבר. נכנס. אלים. ואחרון חביב. פטריה. ואז הוא... האלם זבע. נתן לשתות קרה לו איזה משהו. ככה לוחצים פה על הכוכבים. הם בעצם מתחברים אחד לשני. ויותר צורה של פאקמן. כן. ככה, פה. זה עבר לו. אוקיי. עכשיו. עיגול ועוד x שווה סימן שאלה. עכשיו בואו נבדוק את זה. טובוע.
אוקיי. נראה. בוא נראה. בטח יש כאן משהו בנהלים. אוקיי, יש כאן את השאלה הזאת. עכשיו עברתי, בלה בלה בלה. ואז זה זז פה, פה יש מקום לעבור, כאן, ו... זהו. ככה פותרים את זה. אוקיי. עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט ללחוץ על הצינורות, אחד אחרי השני. ככה, ללחוץ על הידית, והתמלא לו מים, ואז בוטח לנו את הגדר. עושים את זה. עכשיו אנחנו מגיעים לפה, ללוויתן הזה. יש לו גרזן ביד, אני יודע מה זה. אוקיי, כל אחד פה אוכל את השני הרי. בתוך היד שאתה מנוע, יש ביד שלו, יש את האוכל של הדג. עכשיו הוא זורק אליו, ככה, גרד אותו, ואז הוא חייב לדבק הסוף שלו, הוא מנסה להידבק ממנו. ואז בא הדג, ככה יש לו מקום לבוא. אתה אכל אותו, ועכשיו יש בו כריש, דג, חרק ושבלול. השבלול ישן, אוקיי? מה אנחנו עושים? יש פה ציפור שמפילה עכשיו אוכל. זה לא שבלול, זה סרטן. סרטן בא, החרק בורח, ואז הדג בא אוכל אותו, והכריש בא ושניהם בורחים ממנו, אז ממשיכים. סרטן נבחים את החרק. אוקיי. יש פה כמה חלקים. בוא נראה מה עובד זה. סימן שאלה, יפה. אוקיי. כן, זז. צריך למשוך. הנה, אחד. אוקיי, יש פה אגס. ובא ציפור. ואז זה בדבק. זה בא ועד החלק הזה, והחלק הזה. הולכים פה. עושים על הגולה, אני מגלגלת. ואז הוא עובד בזה. לא יכול לצאת, הוא לא יכול לקחת את זה מהיד. לא יודע. אוקיי, אז אנחנו הגענו לשלב הסיום. אז עכשיו הוא מכין השרשרת, הוא מכין לו שרשרת. שרשרת. אוקיי. אין לו כבר כמה צבעים. אדום. שרשרת. והיא לוקחת. אני לא מגיעה, ואז הוא בא. ועובר. כן, אז כנראה שזה לא נגמר. וואי, אין לי זמן. אני אחזור אליכם שאני אהיה בשלב הסיום. אוקיי, אז ככה זה נגמר, שבעצם הוא מגיע לפה, והוא עולה. ואז יש כאן את זה, טוב אני אחזור אליכם שזה ייגמר השלב.